בוא, אתה מתחיל לחפור מהסימון הזה עד... עוד פעם נעלמו כל הסימונים! אני? אתמול היה פה הבאגר, פתח העיף את כל הסימונים. איך אפשר לעבוד ככה? כל שבוע... שוב נעלמו לכם הסימונים ואתם רוצים לחזור לעבוד. צריכים להגיש כתב כמויות או שרטוט as made? בואו תכירו את מערכת TerraGenie. מערכת מדידה לקבלנים ואנשי ביצוע שתאפשר לכם לקבל תוצאות בדיוקים גבוהים, במהירות, בקלות, והכל בעברית. אם נרצה לשחזר סימונים שנעלמו בשטח, פשוט נטען את קובץ התכנון למערכת, והנה אנחנו בתוך התוכנית. נבחר כל נקודה בתכנון שנרצה לסמן, וTerraGenie תנווט אותנו בדיוק לשם. פה יקדחו קלונס. אז אחרי שסימנו וביצענו, צריך גם למדוד. ליקוט הנקודות בTerraGenie הוא קל ואינטואיטיבי. ובסיומו נקבל בצורה אוטומטית שרטוט as made, תוך כמויות וקובץ קואורדינטות. בזכות זה שTerraGenie היא מערכת אונליין, כל המדידות והתוצרים שיצרנו בשטח זמינים בזמן אמת גם בנייד וגם במשרד. ואנחנו זמינים לתמוך טכנית בטלפון, בהשתלטות מרחוק ואפילו הגעה לשטח. מדהים, לא? איך אפשר לעבוד? חבר'ה, קיצר, קחו.